אנחנו יורדים למטה, ככה, שמש בעיניים שלנו במערב, טיפה צפון מערב אנחנו רואים יישוב, זה איילת השחר, בית השחר, חגיגה, שנה שעברה, 100. הקיבוץ הוקם ב-1916, בעיצומה של מלחמת העולם הראשונה. טיפה לפני איילת השחר, אנחנו רואים גבעה ועליה בריכת מים ואנטנה. בריכת המים נמצאת על שרידיו של הכפר הערבי, כפר דנאג'מי. כפר דנאג'מי, כן, רואים שם בריכת מים אפורה ואנטנה. יש שם גם יישוב קדון, יש שם מערות ושדה בנייה, אבל עד 1948 יש שם כפר ערבי בשם כפר דנאג'מי. במזרחה, במורדות, יש כפר קטן קטן שנקרא כפר דאבק ודוקרה. קרק של הצאן וקרק של הבקר. שני כפרים קטנים. הכפרים האלה היו קיימים עד אמצע שנות ה-50. היום אין הרבה מה לראות בשטח. עכשיו תראו כמה קר נאג'מי קרוב לאיילת השחר. זו נקודה חשובה, אחר כך אנחנו... אולי זה בגב שלנו לא... טיפה מזרחה ככה, ממש לתוך השמש. שניהם אזרחים, לשניהם יש מיליציות, אנחנו למיליציות שלהם קוראים כנופיות ולמיליציות שלנו קוראים מחתרות, אבל זה מיליציות, זה גופים חצי צבאיים, זה גופים אזרחיים שנאבקים ביניהם, כשהמלחמה מתמקדת בלחימה על הדרכים. יש הרבה יישובים יהודים מבודדים והצד הערבי מנסה לחסום את הדרכים והצד היהודי מנסה לפרוץ, וגם כמו בימינו השיטה היא למגן את עצמנו לדעת, אז קודם אומרים, אז לא ניסע לבד, ניסע בשניים, לא ניסע בשניים, ניסע בשיירה, ולא ניסע בשיירה של מכוניות, אלא נמגן אותם עם לוחות של פלדה, הסנגוויץ'ים המפורסמים, המשוריינים, וניסע בשיירות כאלה, אבל בסוף חודש מרץ 48, שלוש שיירות, שיירת חולדה 14 הרוגים, שיירת חולדה 17 הרוגים, שיירת נבי דניאל 14 הרוגים, ושיירת יחיעם, גדוד 21 של חטיבת כרמלי, פיקודו של בן עמי פכטר, 47 הרוגים. 78 הרוגים תוך פחות משבוע. ובנקודה הזאת הגיעו מים עד נפש, ובהנהגה הצבאית, קרי בן גוריון ואנשים שעובדים איתו, מבינים שככה אי אפשר להמשיך. ובשבוע הבא זה כבר יהיה מבצע נחשון, חלק מתוכנית ד', תכף אני אגיד משהו על תוכנית ד'. כולם אני מניח מכירים את האירועים של הדרך לירושלים, של מבצע נחשון ואחריו מבצע הראל וכל השיירות ומבצע יבוסי שיגיע יותר מאוחר, כל זה, אבל צריך לדעת שאותו שבוע גם בצפון הוא שבוע דרמטי. קרבות משמר העמק ואחריהם קרבות רמת יוחנן, הגדוד הראשון של הפלמ"ח וחטיבת כרמלי, שמתמודדים מול צבא הצלה של קאוקג'י, שזה לא רק כנופיות, אלא זה באמת צבא עם שריוניות ותותחים. קאוקג'י גם קצת מעורב בגזרת ירושלים, אבל עיקר הכוח שלו בצפון. ובעצם המהפך הדרמטי שקורה בחזית ירושלים בתחילת חודש אפריל 48 קורה גם בחזית הצפון. ואם אפשר לקחת את כל הסיפור הזה ואיכשהו לעסוק בו איזשהם, לתת לו איזשהם כותרות שיהיה לנו ברור מה מדובר, אז אפשר לומר שמפרוץ המלחמה ועד סוף חודש מרץ הצד היהודי הוא הצד המגיב, לא היוזם, ומתחילת חודש אפריל ועד ה-15 במאי, הצד היהודי הוא הצד היוזם, והצד הערבי הוא הצד המגיב. עדיין המלחמה היא בין
מיליציות מכאן למיליציות משם, בין ערביי ארץ ישראל ליהודי ארץ ישראל, כשהבריטים בסך הכל, כמו שאומרים, בסך הכל רציתי לחזור הביתה בשלום, זאת אומרת הם בעיקר רוצים לעוף מהפלסטינה המסריחה הזאת בלי יותר מדי נזקים, אז הם לא יותר מדי מתערבים, לפעמים הם כן מתערבים וזה תלוי פה במדיניות של המפקד בשטח הרבה פעמים, אבל לא ניכנס לזה. לענייננו, אנחנו עכשיו בחלק השני של המלחמה, בחלק השני של המלחמה זה כבר תוכנית ד' כמו שאנחנו מכירים. מה בעצם אומר תוכנית ד'? תוכנית ד' היא איננה המצאה של סוף חודש מרץ 48, היא משהו שהיה עוד קודם. תוכנית ד' בעצם אומר, היו אגב תוכניות א' ב' ג', אבל תוכנית ד' אומרת מי שאנחנו הולכים להתמודד איתו זה לא ערבי ארץ ישראל, המשחק האמיתי הוא מול צבאות ערב, ואנחנו צריכים לשפר עמדות לקראת המשחק האמיתי שיתחיל כשהבריטים יצאו מהארץ. זאת אומרת, כל עוד הבריטים בארץ, צבאות ערב לא נכנסים לפה, צבא הצלה הוא איננו צבא של מדינה, אז הם מסתננים הנה, אבל צבאות זרים לא נכנסים לפה. בחודש ינואר 48, הצבא הסורי עובר את הגבול ופועל באזור של כפר סולד, ומי שמגרש אותו זה הבריטים. הבריטים אומרים, כל עוד אנחנו כאן, אף אחד לא נכנס. בינואר 48, התקפה על כפר סולד. אנחנו יודעים שהלגיון הירדני כן, ככה גירד את המינימום ונכנס יומיים קודם, כבר ב-13 במאי, אבל בעיקרון כל עוד הבריטים פה, ההתמודדות היא איננה מול צבאות זרים, אלא מול כוחות מקומיים. ואחד הדברים, למשל, שכוחות ההגנה רוצים להשיג בחלק הזה של עד, בחלק מהשיפור עמדות, זה ההשתלטות על הערים המעורבות. יש בארץ הרבה ערים יהודיות והרבה ערים ערביות, אבל יש רק 5 שהן ערים מעורבות. ירושלים, יפו, חיפו, צפת וטבריה. ואחד הסיורים הקודמים השנה, עם חגי, נניח שהוא דיבר על מה שקרה בחיפה, גדוד 22 של חטיבת כרמלי, שיתוף כוחות נוספים, אבל בעיקר גדוד 22, הכיבוש של חיפה, 21 באפריל 1948. לדוגמה, אתם מכירים את מבצע חמץ ביפו, טבריה, בין השמיני ל-18 באפריל, סדרה של קרבות ובסופם האוכלוסייה הערבית בורחת. צפת, תחילת מאי. בסופו של דבר, עם הכרזת העצמאות, רוב הערים המעורבות הן כבר בשליטה יהודית. ירושלים לא, אבל חיפה כן, ויפו כן, וצפת וטבריה, ותוכנית ד' די מצליחה. בסיבוב הראשון, מול הכוחות המקומיים, חד משמעית הצד היהודי ניצח. אבל ב-15 במאי הכל מתהפך, כי ב-15 במאי הצבא הצעיר צריך להתמודד לא מול כוחות שפחות מאורגנים ממנו ופחות מיומנים ממנו, אלא מול צבאות סדירים, עם טנקים, עם תותחים, עם מטוסים, צבאות שמצוידים היטב, לפעמים מצוידים קצת פחות היטב ממה שהיה נדמה לנו, אבל לפחות לנו זה נראה שהם צבאות שמצוידים היטב, ואז הגלגל מתהפך, והחודש שאנחנו נכנסים אליו מהנקודה הזו, זאת אומרת מ-15 במאי 48 ועד ה-11 ביוני 48. זה החודש הקשה ביותר בתולדות מדינת ישראל. אני חושב שאם יש באמת איזשהו פרק זמן שמדינת ישראל באמת הייתה באיום קיומי, זה החודש הזה. שם באמת קמו עלינו לחלוטנו. בואו נזכיר, המצרים פולשים בשני צירים, ציר אחד דרך באר שבע, הר חברון, מגיעים עד רמת רחל, של האחים, כוח חצי צבאי של האחים המוסלמים, והטור המרכזי שמתקדם מעזה ועד גשר עד אלום, ליד בואכה אשדוד. הירדנים שנכנסים דרך ירושלים, בחודש הזה נופל הרובע היהודי, גוש עציון נופל בסוף, ממש לקראת הקמת המדינה, אבל הרובע היהודי שנופל בסוף חודש מאי, כוחות מגיעים ללטרון. כל הקרבות הקשים על לטרון, בינון א', בינון ב', הכוח העיראקי שנכנס מול קיבוץ גשר, ובשרון, הכוח הסורי שמתחיל קודם כל בדגניות ב-15, 16, 17, 18 במאי עד שעודפים אותו, ואז הוא עובר, תכף נגיע לזה, והצבא הלבנוני
לאיפה הוא נכנס? נקיע. לא נכנס. לא נכנס. לא נכנס. הלבנונים הבינו שבשכונה המטורפת הזאת שנקראת המזרח התיכון, לא כדאי להם להתעסק עם הציונים המשוגעים. מעולם לא היה, לא הייתה מלחמה בין מדינת לבנון למדינת ישראל. כבר ב-48, זה אנחנו מכירים ככה ממחקרים של השנים האחרונות שמנתחים, אז רואים שבעצם הלבנונים אפשרו לצבא הצלה לפעול משטחם, הצבא הלבנוני נשאר לשבת על הגדיר. הקרבות במלכיה היו נגד צבא הצלה. לא נגד הצבא, נגד קאוקג'י, כן, לא נגד הצבא הלבנוני. מאיפה הוא היה קאוקג'י? הוא הגיע מלבנון, אבל... קאוקג'י הוא סורי, הוא עצמו היה קצין בצבא העות'מאני במלחמת העולם הראשונה, אחר כך קצין בצבא הסורי, והוא עומד בראש צבא לא מדינתי, אלא צבא שפועל מטעם הליגה הערבית, שמסתנן לארץ החל מחודש ינואר 48, הוא פועל בחסות של הליגה הערבית, אבל זה כאילו לא כוח רשמי. דרך לבנון, הוא חודר. הוא חודר דרך לבנון, כן, חודר דרך לבנון, וגם דרך קצת דרך צפון עמק החולה, ואחר כך הוא פועל גם בגליל התחתון, גם בגליל העליון. גם משמרים. כן, זה אני כולל בגליל תחתון. יש לו מוקד אחד באזור ג'נין, שם הוא פועל לכיוון טירת צבי, לכיוון משמר העמק, ויש לו מוקד אחד בגליל העליון, שם הוא פועל לכיוון... ירמוך שייך אליו, החטיבת ירמוך. כן, כן, חטיבת ירמוך שייכת אליו, יש לו גדוד דרוזי, שאחר כך עבר... סיפור אחר. כן, אבל כן, אנחנו גולשים לדברים אחרים. קאוקג'י פחות קשור לכאן, יש לו קשר עקיף למה שנדבר אחר כך למעלה. 11 ביוני 1948 נכנסת לתוקפה ההפוגה. הפוגה זה דבר מעניין. הפוגה זה אומר הפסקת אש קצובה בזמן. לא הפסקת אש, אלא הפסקת אש קצובה בזמן. זה אומר שעכשיו חודש, חודש, נחים. מה זה אומר נחים? א', לא משפרים עמדות, ב', לא מגייסים חיילים חדשים, לא מביאים נשק. נחים, הפוגה. מי יזם את זה? מי יזם את זה? יזם את זה האום. ברנדוט המפורסם, יזם את זה האום, והוא משכנע את הצדדים להסכים להפוגה. הרבה פעמים אנשים שואלים למה הערבים הסכימו להפוגה, למה המצרים והסורים הסכימים להפוגה, והתשובה היא שגם להם לא היה כל כך קל. גם להם העסק לקח, הלך יותר קשה ממה שהם חשבו, וקווי ההספקה התארכו ולא המספק ציוד, והם מחליטים, אוקיי, פוס משחק, ננוח, ותחילת יולי נראה מה קורה. עכשיו, כמו שאתם יודעים, בהרבה הסכמים מדיניים, אז קובעים דבר אחד ועושים משהו אחר. והרבה פעמים השאלה היא, מי פשוט יותר תחמן? מי מפר את ההסכם בצורה יותר מוצלחת? מה הכוונה? בחודש הזה של ההפוגה, צהל הצעיר לא יושב ונח. כל החיילים, כל העולים החדשים שמגיעים לארץ, נשק שמגיע לארץ, למשל האירוע של אלטלנה, גם אותו צריך לראות כחלק מהעניין הזה, נשק שמגיע לארץ בתקופת ההפוגה, מה עושים איתו, כן מעבירים, לא מעבירים, זאת אומרת, האצל כן מעביר לצהל, לא מעביר לצהל, זה גם קשור לעניין הזה. ובסופו של דבר, ב-9 ביולי 1948, כשמתחדשים הקרבות, מתחדשים עכשיו עם יוזמה של צהל, ואז אנחנו נכנסים לפרק שנקרא 10 הימים, שכשמם כן הם 10 הימים, 10 הימים של מבצעים בכל החזיתות. זה מתחיל בדרום, אבל כן, אם שם למשל מבצע עין, זה בדרום מול הצבא המצרי, במרכז מבצע דני של חטיבת יפתח וחטיבה 8 מול הלגיון הירדני, למשל במבצע דני, קרבות 10 הימים, כיבוש לוד ורמלה, מסה אדירה, עשרות אלפי תושבים שבורחים, אפרופו בעיית הפליטים. בצפון שני מבצעים, מבצע אחד בגליל התחתון, מבצע אחד בגליל העליון. בגליל התחתון מבצע נגד קאוקג'י באזור נצרת, מבצע דקל, מי שמוביל אותו זו חטיבה 7, וביחד עם סיוע גם של חטיבת גולני וגם של חטיבת כרמלי, אחד הגדודים של חטיבת כרמלי, גדוד 21, ולענייננו כאן מבצע ברוש. אז הנה הגענו, אנחנו תכף עכשיו בירדה, אבל עוד לפני כן אנחנו צריכים להסביר למה היה צריך לעשות פה מבצע. אני רק אשלים את ה... מה קורה חירן? רגע, הנה, עכשיו אני רק אשלים ככה את התמונה הכללית,
עשרת הימים כשמה כן, עשרה ימים, ואז ההפוגה השנייה. ההפוגה השנייה למעשה לא מסתיימת באיזשהו פרק אחד ברור, אלא אחריה אנחנו נכנסים לתקופה שאני מכנה אותה תקופת המבצעים הגדולים, אוקטובר 48, מבצע יואב בדרום ומבצע חירם בצפון. אחר כך במרץ יש לנו את מבצע עובדה בדרום, ובעצם הפרק הזה מסתיים בהסכמי הפרדת הכוחות, שביתת הנשק מול מדינות ערב, פברואר 49 המצרים, מרץ 49 הירדנים, במקביל גם עם הלבנונים, וביולי 49 המדינה האחרונה שאיתה חותמים על הסכם הפרדת כוחות, סוריה, ובזה בעצם מסתיימת מלחמת השחרור. למה צריך לעשות הסכם עם הלבנונים? תכף אני אסביר. התשובה היא שהיה צריך, כי אנחנו כבשנו חלק מלבנון, זה היה צריך לעשות הסכם, וזה היה בעצם סוג של שיפור עמדות לקראת מה שיהיה כאן. אבל בואו נחזור חזרה אחורה ליוני 1948. באמצע מאי הסורים תוקפים קודם כל בגזרה הדרומית, כוח סורי יורד מרמת הגולן דרך מעלה אל חמה, מתמקם בתל אל קסר, תל קציר, לימים תל קציר, ומסתער על צמח ודגניה, עם הטנק המפורסם בדגניה. אבל הטנק בדגניה הוא סמל הכישלון הסורי, כי הסורים לא מצליחים לכבוש את דגניה. אז הם עושים יוטרן, משאירים חיל מצב שם בתל אל קסר, עולים חזרה לגולן, ומעבירים את הכוח לחזית המרכזית, כביש 91, ירידה מצומת בית המכס, גשר בנות יעקב, בואכה מחניים, על הדרך הזו יושבת מושבה. קוראים אותה משמר הירדן. משמר הירדן ממושבות העלייה הראשונה. מושבה שזכתה בתואר המכובד, או המפוקפק, מפי אחד העם. משמר הירדן איננה אלא פיקציה. מושבה עם סיפור מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד עצוב. אנשים שבאמת נאחזו בשיניים, ובקושי ככה מגיעים ל-48, מושבה די קטנה, והמושבה הזאת עומדת על הכביש הראשי שדרכו הסורים רוצים לעבור כדי להגיע לצומת מחניים ולנתק את הגליל העליון. הגליל העליון הוא בשליטה ישראלית עוד מחודש מאי, מבצע יפתח, בעצם אצבע הגליל כבר בשליטה שלנו, והסורים רוצים לנתק את אצבע הגליל וגם לעשות איזושהי חבירה לכוחות של קאוקצ'י שנמצאים במלכיה. ובסוף אחר כך להתקדם כמובן לכיוון חיפה, אבל קודם כל לנתק, לחתוך את אצבע הגליל. מתי ניצחנו? מתי התקבשנו את נבי יושע? הקרבות המפורסמים של נבי יושע זה עוד באפריל, 28 באפריל, אבל הכיבוש היה ב-17 במאי בעצם בלי קרב. אפשר להגיד, השתלטנו על נבי יושע ב-17 במאי. כן, זה הקרב השלישי. הסורים תוקפים את משמר הירדן, ובמשך שלושה ימים, בחודש סיוון, 8, 9 ו-10, לא, 9, 10 ו-11 ביוני, אם אני לא טועה, הסורים תוקפים את משמר הירדן, ומשמר הירדן עומדת די לבדה, די לבדה. צהל לא כל כך נמצא שם לעזור לה. עכשיו, אני מבקש לא להבין אותי לא נכון. ב-1948 תפיסת הפעולה של צהל, עוד לפני שזה יש צהל, של ההגנה, נקרא, בסדר? תפיסת ההבטחה, ההגנה אומרת כך: על היישובים מגנים היישובים. הצבא נלחם בשטח הפתוח. מי שאחראי להגנת היישוב זה היישוב עצמו, כולל גם לדאוג לנשק. שם זה נשמע הזוי. אף אחד לא אומר לרבשת ביישוב, בסדר, לך תקנה כמה M16, תצייד את הכיתת כהנות שלך, ואם יבוא צבא אויב, אז תשמרו פה על המקום, ואנחנו כבר נעשה את העבודה מסביב. זה לא עובד ככה. היום, זה חלק מתפיסה ממלכתית. תפיסה ממלכתית אומרת, אני המדינה אחראית על כל, על ההגנה של האזרח, בין אם הוא בביתו, בין אם הוא מחוץ לביתו. אבל ב-48, מקוצר היריעה, מקוצר השמיכה שאי אפשר לעשות הכל, אז אומרים, אתם היישובים תגנו על עצמכם, ואנחנו נפעל במרחב הפתוח. יוני, אם אני לא טועה, זה כבר היה צהל, זה כבר לא היה הגנה. יוני זה כבר צהל, אבל זה עדיין... לא, אני מבין. אגב, הפעם, המקרה האחרון שבו
עדיין יישוב וגן על עצמו מפני צבא אויב, היה במלחמת ששת הימים, קיבוץ דן. אבל שם זה היה גם קצת פשלה של הצבא, אבל שם זה עוד קרה. אבל בין 67 זה כבר לא אמור להיות. ב-67 עוד התפיסה הייתה לגבי היישובים. היה משמר של היישוב. לא, זה גם יש היום, אבל ב-67 כבר לא מצפים מיישוב לעמוד מול טנקים של האויב. ומה שקרה בדן זה היה... לא, זה לא צריכה לקרות בצורה הזו. ב-48 זה מה שמצפים ממך, אתה היישוב צריך לעצור את הטנקים של האויב. עכשיו לפעמים בחלק מהמקומות יש כוחות תגבור, אבל זה אחריות שלך. ואני חושב שצריך להבין את זה כשהולכים להיכנס לסוגיה של ניצנים, ולסוגיה של כפר ציון, ולסוגיה של משמר הירדן. כי סביב הסיפור של משמר הירדן אז יש כל מיני האשמות שהם היו בצד הלא נכון מבחינה פוליטית וכן רצו לעזור להם ולא רצו לעזור להם, וחלק מהאשמות האלה יש בהם אמת וחלק מהאשמות האלה אין בהם אמת, אבל בסופו של דבר מי שעומד מול הסורים זה משמר הירדן בעצמה, עם קצת תקבורת של היישובים מסביב. לכו למשמר הירדן ואתם תראו שם באנדרטה כתוב כל אחד מאיפה, יש שם אנשים מההרוגים, יש שם אנשים מכפר גלעדי ומחולתה וגם מתקבורות כאלה ואחרות. ומשמר הירדן נופלת, 14 הרוגים בקרבות משמר הירדן, כ-30 שבועים מבין מגיני המושבה, הולכים עכשיו לשבי של 9 חודשים בדמשק. כמעט שנה, כמעט שנה בדמשק. חלק מהאנשים שחררו אותם קודם, אבל הולכים לשבי בדמשק. דווקא השבי ב-48 זה לא סיפורי האימה שאנחנו מכירים על לא על שנות ה-50 ולא על לא על השבועים ב-73. לחבר'ה של 48 דווקא אין כאלה סיפורי אימה. לא שזה חוויה מרנינה, אבל לא נאחל את זה לאף אחד, אבל זה לא הסיפורים שאנחנו מכירים. משמר הירדן נופלת, הכוח הסורי מתקדם ומגיע עד איפה שהיום יושב המושב משמר הירדן, ואז נכנסת ההפוגה לתוקפה. הכוח הצבאי שנמצא כאן בסביבה ושמנסה לעשות איזושהי התקפת נגד שלא כך מצליחה זה חטיבת עודד וגדוד אחד של חטיבת כרמלי, גדוד 23 של חטיבת כרמלי וחטיבת עודד. מילה על חטיבת עודד, חטיבת עודד, חטיבת 9, היום הבסיס שלה לא רחוק מפה, היום חטיבת עודד היא חטיבה של יוצאי גדוד 12 של גולני. חטיבת עודד היא החטיבה הצעירה ביותר בצה"ל. מבחינת המספרים של החטיבות, אז אני אתן כמה מילים על ההקמה. לצה"ל של 1948 יש 12 חטיבות חי"ר. חטיבה אחת חטיבת גולני, שתיים כרמלי, שלוש אלכסנדרוני וכולי וכולי. ושלוש חטיבות פלמ"ח, יפתח בצפון, הראל במרכז ונגב בדרום. אלה חטיבות של החיש. מה ההבדל בין חיש לפלמ"ח? פלמ"ח הם קצת יותר מאומנים, קצת יותר מיומנים. החלוקה שלהם היא איננה חלוקה אזורית, זאת אומרת בחטיבת הנגב יכול להיות בחור מחיפה שאיכשהו התגלגל והוא בחטיבת הנגב. החטיבות של החיש, חטיבות ההגנה, הן חטיבות אזוריות. המגויסים מאזור הקריה, חטיבת קרייתי, אז הם קודם כל פועלים בגזרת המרכז. המגויסים מעמקי הצפון מול גולן, חטיבת גולני. אז אם ניקח רגע את... ולכל חטיבה יש מספר, והגדודים שלה מסודרים לפי המספרים של החטיבה. ניקח למשל את גולני, חטיבה אחת, גדודים 11, 12, 13. אחר כך גם יש גדוד 17, אבל בעיקרון 11, 12, 13. גדוד 12 למשל זה המגויסים מאזור גליל תחתון, טבריה, דגניה, טבריה, אילניה, יבניאל, זה גדוד 12. גדוד 13, גדוד גדעון, על שם גדעון השופט, המלחמה שלו בעמק חרוד, זה חבר'ה מקיבוצים של עמק בית שאן, זה גדוד 13. אז אבל גם היה פלוגה דתית שם. בסדר. לא, עושים מכל הארץ. אוקיי. חטיבה 2, חטיבת כרמלי. גדוד 21 זה חבר'ה מאזור הקריות. גדוד 22 זה חבר'ה, זה פלוגה דתית, חבר'ה של בני עקיבא, חיפאים, וסטודנטים מהטכניון. הרבה מאוד סטודנטים מהטכניון, חלקם יהיו לימים גם מרצים בטכניון.
זה גדוד 20, זה גדוד 22, גדוד 23 זה גם חבר'ה חיפאים, אבל גיוס טיפה יותר מאוחר, אחרי יש גם גדוד 24 שזה כבר קצת יותר מלוקט. אותו דבר גם חטיבת אלכסנדרוני, גדודים 31, 32, 33, בצורה העסק הזה הוא די שיטתי. אחר כך נהיה מזה בלגן שלם, כי היום הגדודים של גולני זה 12, 13 ו-51. 51 לפי המספר שלו, אנחנו מבינים שהוא גדוד מגבעתי בכלל. ו-53 היום זה גדוד בשריון, אז אחר כך עשו בלגן שלם, אבל במלחמת העצמאות זה מאוד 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 מסודר. חטיבת 9 היא כבר בנויה קצת אחרת, היא בעצם החטיבה, אחרי כל החטיבות, אחרי 6 החטיבות האזוריות הוקמה חטיבה 7, אחר כך חטיבה 8, שלימים הפכו להיות לחטיבות משוריינות, אבל ב-48 אף אחד הוא לא באמת משוריין. יש לך שני טנקים, אז אתה כבר חטיבה משוריינת, הרוב היה עדיין חיל רגלים. בחטיבה 9, החטיבה האחרונה שהוקמה, לקחו את גדוד 11 של גולני, והוסיפו לו עוד שני גדודים של כל מיני מגויסים מחוץ לארץ וכאלה, גדודים 91-92, והקימו חטיבה שאמורה להיות אחראית על האזור הזה. למה על האזור הזה? כי מהאזור הזה יצאה חטיבת יפתח. חטיבת יפתח, כשהיא מסיימת באמצע מאי את כיבוש הגליל, אצבע הגליל, מעבירים אותה לאזור לטרון, מוצאים אותה מכאן ואז לוקחים, בונים איזשהו כוח חדש שיתפוס כאן את עזרה, חטיבה 9, המפקד שלה זה אורי יפי, איש פלמח ותיק, אבל הכוח שלה, כוח מאוד לא, מאוד לא מיומן, אז לקראת סוף השלב הזה, לקראת ההפוגה הראשונה, שולחים לכאן את גדוד 23 של חטיבת כרמלי, גם הוא גדוד שעוד לא הספיק לצבור הרבה ניסיון, הוא מגיע לכאן והם בעצם אמורים לנסות להדוף את הסורים באיזושהי מתקפת נגד מהירה חזרה אל הירדן, אל מעבר לירדן, ולא כל כך מצליחים, ולכן ב-11 ביוני כשנכנסת ההפוגה לתוקפה, תמונת המצב היא שהסורים יושבים במין משולש כזה, שקודקוד אחד שלו נמצא באזור כפר הנשיא של היום, קודקוד שני נמצא באזור גשר הפקק, אז עוד יש את החולה, כך אני אפתח מפה אני אראה, והשפיץ של המשולש הזה נמצא איפה שהיום מושב משמר הירדן, נקודות גובה 243, אנחנו עכשיו נעלה למעלה ואנחנו נשקיף על הנקודה הזו. אז זו תמונת המצב של תחילת ההפוגה הראשונה, ומפה בעצם אנחנו נכנסים אל הזמן של ההפוגה הראשונה ואל קרבות עשרת הימים ואל מבצע ברוש, ועל זה אנחנו נדבר שם למעלה. שאלות על מה שאמרתי עד עכשיו. חטיבה 9 היא חלק מה-12 של כן, היא בתוך כן, היא בתוך ה-12. היא התשיעית בעצם? היא התשיעית, וחוץ מזה, חטיבות הפלמ"ח, הראל 10, יפתח 11, הנגב 12. עד היום אגב, חזרו למספרים ולשמות. חטיבת המילואים הראל היא חטיבה 10. אוקיי, אז אנחנו לוקחים קצת צל בכיסים ועולים למעלה. זאת אומרת, מחוז צפת, בבירתו בצפת. ואז הכביש שמחבר בין צפת לבין דמשק הופך להיות מאוד חשוב. למשל, אחד הדברים שהם עושים בשביל זה, הם בונים גשר. לראשונה נבנה גשר על הירדן. לא רק כאן, גם בעוד מקומות. יש כל מיני גשרים שקוראים להם הגשר הרומי, זה בעצם גשר ממלוקי. למשל, ביבנה יש גשר ממלוקי, בלוד יש גשר ממלוקי, וגשר, בדיוק אני אציג את הדוגמה של גשר, הגשר הרומי, גם בבית שאן וגם בגשר זה הכל גשרים ממלוקים. למה ממלוקים? כי הממלוקים, כל מערכת הדרכים הייתה להם מאוד חשובה, והם בונים פה את מה שנקרא גשר בנות יעקב, שזה כמו סיפור אחר, והכביש הזה הופך להיות כביש מאוד מרכזי. מירן, אבל זה לא על בסיס רומי, הגשרים האלה? ובסוף זה בלי שום קשר לגשרים. היה מעבורת כזה. לא שאפשר להוכיח. היה פה מעברה, היה פה מקום שאפשר לעבור את הירדן ברגל, לא עמוק מדי, והם בנו גשר. גשר בנות יעקב, גשר שעמד בעצם עד שנות ה-30. יש תמונות יפות שלו ממלחמת העולם הראשונה, הטורקים פוצצו אותו, ואחר כך האוסטרלים תקנו אותו, רואים יפה את קשתות האבן, היום יש שריד של הגשר הזה. ליד הגשר הזה יש חן. חן בנות יעקב נמצא מהצד המזרחי של הירדן, אז למה צריך גם כאן חן? התשובה היא שלא צריך כאן חן, זה לא חן, זה כמו שהגדיר את זה פעם יוסי בן ארצי, חן תריש. החן הזה והחן של חדרה ועוד כל מיני חנים כאלה שהם בעצם אינם חנים. מה זה המבנים האלה? באמצע המאה ה-19 נאלץ השלטון העות'מאני לאפשר רישום של קרקעות לאנשים פרטיים. עד אותן רפורמות, שני גלים, 1839 ואחר כך 1856, אין קרקעות פרטיות, הקרקעות כולן שייכות לסולטן.
בלחץ של המעצמות האירופאיות, נאלץ השלטון הטורקי לאפשר לאנשים פרטיים לרשום קרקע על שמם. עכשיו, כשאתה בעל נכס, יש בזה יתרון ויש בזה גם חיסרון. היתרון זה שלך, החיסרון אתה צריך לשלם מיסים ואתה גם צריך להתגייס לצבא. ובהרבה מקומות באים כל מיני סוחרים ארמומיים אל הכפרים שיושבים בכל מיני מקומות ואומרים להם, בשביל מה אתם צריכים את הצרות האלה? עזבו, אנחנו, אני אלך להוא בדמשק, אני ארשום את הקרקע על שמי, אתה פטור מכל הכאבי ראש, אני אסרב לך את כל הבירוקרטיה, ובתמורה אני רוצה ככה וככה. אחוז מסוים מהתבואה. אומר הפלאח הזה, וואלה, רעיון טוב. מה אני צריך עכשיו שיגייסו אותי לצבא הטורקי וישלחו אותי לקצוות האימפריה? רעיון טוב. וכך הופכים האנשים להיות אריסים על אדמותיהם. וכל בעלי הקרקעות הגדולות שאנחנו מכירים, אחר כך משנות ה-20, סורסוק לבנוני, שכל עמק ישראל שייך לו. והבק הקורדי, רחמן פאשה שיושב בדמשק, והרבה מהאדמות פה שייכות לו. מה זה? בקעת ביצדה. בקעת ביצדה למשל, עם ההתיישבות בבית הבק, אבל לא רק זה, משם זה מתחיל. עכשיו, ברגע שיש מישהו שהוא בעל הקרקע ומשלמים לו, הרי לא משלמים לו בעברה בנקאית, וגם לא שולחים לו צ'ק בדואר, וגם לא נותנים לו שק של מטבעות, משלמים לו בתבועה. משלמים לו 20% מהתבועה. עכשיו, 20% מהתבועה זה תופס מקום. זה שקים גדולים, אז מה עושים עם זה? אז אותם בעלי אחוזות בונים מרכזי אחסון ושליטה בכל מיני מקומות. מי שלמשל מכיר את בית הכנסת העתיק של מזרת כנף, ליד מושב כנף בגולן, יש שם מבנה מודרני שבנוי על בית כנסת עתיק. זה כזה, זה מחסן תבועות כאלה. וכנראה שמה שיש כאן זה אותו סיפור. זאת אומרת, בעל הקרקע, שאני לא יודע בדיוק מי היה בעל הקרקע כאן, בונה חווה, אתם רואים שזה יש שורת בתים בעצם שורות בתים בשלושה צדדים והסגירה עם איזושהי גדר, ויש פה בעל, יש פה את הפקיד מטעמו שחי כאן ומנהל את העניינים, והוא גר בדמשק, בבירות, בחיפה, בלא יודע איפה. זה לא חן לארח אנשים, אלא זה פשוט מין חווה מקומית, מין חווה מקומית כזאת שהיא מרכז שלטון. אז זה סיפור כנראה של חן ירדה, של המבנה הזה. לפני הסיפור הזה הכפרי, למי שלטון? ישירות לשלטון הטורקי. ישירות לסולטן, כמובן באמצעות גובה מיסים מקומי. מישהו שעשה את העבודה בשביל הסולטן קיבל ככה וככה כעמלה, אבל מעכשיו זה כבר הקרקע שייכת למישהו והוא זה שמשלם לסולטן. ויש עוד כל מיני חנים כאלה ברחבי הארץ. אז זה הסיפור של המקום הזה. ב-1948 המקום הזה הוא כבר חרב. זאת אומרת, אין לנו עדויות, נגיד, מתקופת העלייה הראשונה של מישהו שהולך מראש פינה לדמשק ובאמצע הוא נכנס פה לשתות קפה. המקום הזה כבר חרב מסוף המאה ה-19, אבל יש פה חורבות שהוא כנראה אפילו במצב קצת פחות טוב ממה שאתם רואים כאן, אבל בכל זאת יש פה איזשהו משהו. זהו, ניכנס פנימה ונעבור לצד השני. אני לא בן אדם, אני לא רוצה את זה.
אנחנו יושבים בעצם בקצה של חרבת ירדה, קו התפר בין הגיר לבין הבזלת, פה למטה אתם כבר רואים בזלת, לפני כמובן מאחורינו. תצפית ככה היקפית, שמאלה אנחנו רואים אנטנה קרובה ואנטנה רחוקה. אנטנה הקרובה זה קרן נפתלי, אנטנה הרחוקה זה כבר אזור של מנרה במוצב ציפורן. אמרתי משהו לא נכון? הלאה, צפון עמק החולה, וברקע כבר הרי הלבנון. שתי פסגות כאלה חודדות, כבר הרי הלבנון, כבר עמוק בתוך לבנון. עוד ימינה אנחנו רואים את האזור של מה שנקרא מוצב החרמון הסורי ואזור המוצבים הישראלים, אנחנו לא רואים את שיא החרמון. קצת יותר שמאלה אנחנו רואים את האזור של הר דוב. זאת לא כך טובה, קשה להבחין, אבל זה ככה המרחב. הלאה, אנחנו רואים את כל האזור של הטילים של צפון הגולן, בולטים להם אביטל ובנטל, שנראים פה מאוד רחוקים למרות שהם לא רחוקים. שיפון, יוסיפון, והנה רואים שם רכס כהה כזה, זה רכס חזקה, שם אני, מאלוני הבשן. וכשאנחנו הולכים עוד טיפה ימין, הקצרין מסתתרת לנו. קרוב אלינו פה מושב משמר הירדן, הוקם אחרי מלחמת העצמאות. בטרמינולוגיה של 48 זה נונגובה 243. אנחנו פה פחות או יותר אותו גובה, שם 243 וזה חרבת ירדה. עכשיו אני עובר רגע למפה. פה זה הילד השחר, נכון? הילד השחר שם. ומה זה פה? זה חולת ביסוד המעלה. צבא הסורי, אתם רואים פה את צפון הכנרת. צבא סורי. זה גשר בנות יעקב. פה זה גדות משמר הירדן, ואנחנו נמצא, זה מושב משמר הירדן, זה ראש הגשר הסורי. המשולש הזה זה ראש הגשר הסורי. בסדר? ראש הגשר הסורי. אגם החולה. זאת אומרת, ראש הגשר הוא מהקצה של האגן ועד לירדן הערבי, והשפיץ כאן. זה ראש הגשר. שימו לב, אנחנו מאוד קרובים לצומת מחניים. תום ההפוגה הראשונה נשלחת חטיבת כרמלי, שהגדודים של ה-23 היה כאן עוד עוד לפני ההפוגה הראשונה. 21 ו-22 נלחמו בג'נין, כבשו את ג'נין, ואחר כך הצבא העיראקי הדף אותם משם, והם חטפו שם מאוד חזק. גדוד 21 נשאר ביחד עם חטיבה 7 ועם גולני באזור של הרי נצרת, של אזור נצרת למבצע דקל, וגדוד 22 וגדוד 24 ביחד עם הכוחות של חטיבת עודד ועוד קצת כוחות נוספים מגיעים לכאן. הם מגיעים ממש ערב
תום ההפוגה הראשונה, לא הרבה זמן קודם. אחרי שהם קצת התארגנו ונחו בכל מיני מקומות, מפקד החטיבה זה האיש הזה, הוא היה לפני כן מפקד גדוד 23, ועכשיו הוא הפך להיות מפקד החטיבה, קוראים לו מרדכי מוטקה מקלף, לימים הוא יהיה הרמטכ"ל, קצין בצבא הבריטי. ניצול מה? קצין, בתור ילד כבר הספיק לחוות את הפוגרום במוצא, בתרפ"ט, המשפחה שלו נרצחה, לימים היה קצין בצבא הבריטי. מקלף, מקלף, כן, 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 ויותר מאוחר הוא יהיה הרמטכ"ל השלישי של צה"ל, אבל כרגע הוא מפקד חטיבת כרמלי. המפקד הקודם של חטיבת כרמלי, משה כרמל, הוא עכשיו מפקד חזית הצפון. אז לא קראו לזה פיקוד צפון, אבל זה בעצם היה פיקוד צפון. אגב, אם דיברנו על דמיון, אז מפקד כרמלי היה משה כרמל, מפקד גולני היה נחום גולן. קודם משה מן ואחר כך נחום גולן, אז גם זה לפעמים זה. מפקד גבעתי היה שמעון אבידן. טוב, זה לא תמיד עובד. לא תמיד עובד. השם קוד שלו. מה? שמעון אבידן, השם הקוד שלו היה. כן? כן, אני מכיר את זה על עודד, ששם הקוד של... כן, של אורי יפה היה עודד. אוקיי, בסדר. אבל בתעודת זהות הוא לא רשום גבעת. מקלף. מקלף מגיע הנה ומתחיל לתכנן מבצע נגד הסורים. פיקוד צפון הולך, חזית הצפון הולכת במקביל על שני מבצעים. מבצע דקל בגליל התחתון ומבצע ברוש בגליל העליון. מה התוכנית של מבצע ברוש? אז אני אקריא לכם מתוך פקודת המבצע המקורית, קטעים מתוך פקודת המבצע המקורית שנמצאת בארכיון צה"ל. הפקודה יצאה, זה כבר, יש לזה כמה גרסאות, הפקודה יצאה בתשיעי ליולי 48. מה המטרה והמשימה? המטרה זה להגן על מדינת ישראל, המשימה היא להדוף את הסורים מראש הגשר, להחזיר אותם חזרה לשם, למורדות הגולן. איך הם יעשו את זה? התותחנים יתחילו בהפגזה, חיל ההנדסה יקים מעברה על הירדן. תסתכלו, רואים, אנחנו רואים פה בריכות חמצון, מהבריכות החמצון לכו בקו ישר לכיוון הגולן, קו אלכסוני, שם פחות או יותר נמצא גשר הפקק, שם נמצא פחות או יותר גשר הפקק, ופחות או יותר איפה שהיה גשר הפקק, שם חיל ההנדסה היה אמור לבנות גשרון צף על הירדן, שעליו יעברו קודם כל גדוד 23, שיכבוש את המוצבים הסורים של מרגלות הגולן, ואז גדוד 22 יעבור דרכו, יטפס למעלה ויכבוש את מוצב בית המכס העליון. כל זה אמור להיות בלילה, בתשיעי בחודש בלילה. גדוד 23 יתפוס את התל החולש על המעברה הצפונית ויתקדם מיד אחרי זה, יתפוס את, את האזור של גשר בנות יעקב, ישתלט על השטח ויתפוס את המשטרה הסורית. גדוד 22 יעבור דרך המעברה, יאגף את בית המכס, ישתלט עליו לא יאוחר משעה 3, יפוצץ את הכביש המוביל לקונטרה וימנע הבאת תגבורת וכלי רכב. גדוד 11 של חטיבת עודד יתפוס יחידות שבירדה, השתלטו על גבעה 243, זאת אומרת כאן נמצאים כוחות צה"ל בגבול בין כוחותינו לבין כוחות הסורים, זה נמצא פה בוואדי. איפה שהבתים עכשיו נמצאים כוחות סורים, אז הכוחות מכאן של גדוד 11 של חטיבת עודד אמורים לכבוש את 243. חיל השריון, כוח של שני זחלים שעל אחד מהם יש תותח 20 מילימטר, יהיו מוכנים לפעולה. כן, כן, אין מושב, אין, גבעה, איפה שהיום המושב, זה גבעה 243. המושבה זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. המושבה בשלב הזה היא כבר הרוסה, היא גם לא נמצאת פה, היא נמצאת יותר למטה, אנחנו לא רואים אותה. המושבה כבר הרוסה, המושב עוד לא קיים, סתם גבעה. הסיסמה שמי שזה חשוב לו לדעת, הסיסמה היא פופיק. ופקודת היום שמוציא מפקד החטיבה. חיילים וקצינים, ההפוגה הסתיימה. האויב ביהירותו חושב להכריע את מדינת ישראל ולהטיל עליה תנאי כניעה. אך לא קלה תהיה עליו המלאכה. הוא יפגוש את כוח המחץ של צבא הגנה לישראל. עכשיו אני רוצה רגע להקריא לכם ממש מהפקודה המקורית, כי כתוב פה כך. הוא מתחיל בזה, ההפוגה הסתיימה. בדרום התקיף הצבא המצרי, אחד מהצבאות השכירים של אנגליה, את קווינו. אתם רואים, עדיין
יולי 48, אז יש איזו תפיסה כזאת של מי זה מאחורה שמחרחר ריב וגורם לכל הבלגן? הבריטים האימפריאליסטים. היו, האמת היא שהיו, האמת היא שהיו בלגיון הירדן, היו לו מפקדים בריטים, ובסיני היה קרב בין מטוסי ספיטפייר בריטים למטוסי קרב של צה"ל. אנו יוצאים למבצע גדול, אנו עומדים להכות מכה ניצחת לצבא הסורי בקטע חזית זה. משתתפים בפעולה גדודים שחרטו בגאווה על דגליהם ניצחונות בקוממות הקרבות, ברוחם האיתנה וכוח אש של נשקנו. אנו יוצאים לקרב מצוידים באמונה עמוקה בצדקת מלחמתנו וברצון בחיים והניצחון. בל יהה ליבנו חלש ורפה אונים, כולנו לקרב. חיילים ומפקדים, הקו באויב, שאו בגאון את דגליכם העטור ניצחונות. עלו והצליחו מפקד מבצע ברוש, מרדכי מקלף. מי נמצא מולם? מולם נמצא צבא סורי בערך גדוד, כולל גם טנקים. הנה, למשל הטנק הזה. מי שהטנק הזה, כן, לצבא הסורי הייתה עונתה צרפתית, כי הצרפתים שלטו שם, והטנק הזה הוא טנק רנו. רנו 35, במושגים של היום זה טנק צעצוע. זה טנק שמגיע לי בערך לגובה הכתף, ואני באמת לא בן אדם גבוה, אם לא שמתם לב. זה הטנק שעומד בכניסה לדגניה. זאת אומרת, טנק הזה עומד בכניסה לדגניה, זה באמת טנק צעצוע קטן, אבל צריך לדעת, במלחמת העצמאות הכל בקטן. זאת אומרת, גם לאויב אין איזה מטוסי סילון מהירים ועוצמת אש מטורפת, הכל באמת הרבה יותר קטן. זה לא העוצמות שאנחנו מכירים אחר כך, לא מששת הימים, לא מיום כיפור, וגם לא ממערכת סיני. זה הכל ככה עודפים של מלחמת העולם השנייה, שזה ערב באמת כל החידושים הטכנולוגיים הגדולים. אז הכל בקטן, אבל משני הצדדים. לפני בערך שנה יצא לי להדריך פה את סגל הפיקוד הבכיר של פיקוד צפון. אלוף הפיקוד, מפקדי הגייסות, שהם גם אלופים, ומפקדי האוגדות. ושאלתי אותם, תגידו, אתם, שכולכם הייתם מפקדי גדודים, מפקדי חטיבות, איפה אתם הייתם עומדים בשעת הקרב? אם הסורים עומדים פה ממול, ואנחנו רוצים לעשות להם איגוף, איפה אתה, המפקד, היית מתמקם? אמרו לי כולם פה אחד, לא, פה, בירדה. אתה עומד כאן, מכאן אתה רואה שדה הקרב כעל כף ידך, מפה אתה יכול לנהל את העניינים. יש מגד אמריקאי בוויטנאם בשם הל מור, כתב פעם ספר חיילים היינו וצעירים. ספר על הקרבות שלו בתחילת מלחמת וויטנאם. קרבות מאוד מאוד אלימים. קרב חיכוך כזה עם הוויטנאמים. קרב עם... הוא איבד איזה 80 חיילים, והוויטנאמים איבדו שם איזה 800 חיילים, משהו, קרב מטורף. והוא כותב, למפקד בשדה הקרב יש שלושה כלים להשפיע על מה שקורה. הכלי הראשון, עתודה. אתה משאיר מאחורה מישהו שאם צריך אתה אומר לו, בוא, כנס שמה. זה כלי ראשון. הכלי השני, סיוע אש. יש מאחורה מישהו עם תותח שלשריקה שלך יפיל פגזים איפה שאתה צריך. והדבר השלישי, נוכחותו בשדה הקרב. נוכחותו של המפקד, הוא נמצא כאן, רואים אותו, הוא רואה את הדברים בעין בלתי אמצעית, ואני אומר את זה, לא נכנס כרגע לדיונים, אבל אם אתם זוכרים, מלחמת לבנון השנייה דיברו על פיקוד הפלזמות. על המפקד שעומד מאחור ורואה בפלזמה. צריך לדעת שהרבה פעמים לראות בפלזמה זה הרבה יותר טוב. אתה רואה בדיוק כל אחד איפה הוא נמצא. אבל יש משהו בנוכחות שלך בשדה הקרב, ועמית כתב בטעות בזה, מדריך בכיר, רסן ערן מאיר, אז צריך לתקן. עמית התכוון לכתוב רב סרן בכיר, חיל רגלים, ערן מאיר, לא בכיר. הנוכחות של המפקד בשדה הקרב, העובדה שהחיילים רואים אותו, העובדה שהוא רואה את הדברים במו עיניו ולא מקבל כל מיני דיווחים, לפעמים, כשאני מדבר בטלפון עם מישהו או בקשר, אני לא שואל אותו מתי אתה מגיע, אלא תגיד לי איפה אתה. אני כבר אעשה לבד את החישובים כמה זמן ייקח לך להגיע. אל תספר לי סיפורים, שתי קטנות אני אצלך. תגיד לי איפה אתה נמצא, אני כבר אעשה את הניתוח לבד. הנוכחות של המפקד בשדה הקרב. למות כמקלף במבצע ברוש, אין אף אחד מהשלישייה הזאת. אין לו עתודות להפעיל, אין לו באמת סיוע אש, והוא לא נמצא בשדה הקרב. הוא יושב
במלון שולמית בראש פינה. ולא רק הוא, גם מפקדי הגדודים, מפקד גדוד 22 ו-23 שהכוח שלהם, מפקד גדוד, בוא נדבר על גדוד 23, שעל פי התוכנית אמור לעבור ראשון את הירדן ולכבוש את המורדות של הגולן, המורדות הצהובים האלה, איפה הוא נמצא? אם הוא היה מגד היום בצהל, הוא היה נמצא מעבר לירדן. אתה לא הולך ראשון, אבל נמצא מעבר לירדן. איפה נמצא מקסי כהן? באמת מגד טוב. איפה נמצא מקסי כהן, מפקד גדוד 23? בחולתה. בחולתה, תכף, בדיוק לזה אני הולך, אלא, בדיוק לשם אני הולך. הוא נמצא בחולתה. אז מה, הכל בקשר? הכל בקשר. עכשיו, עזבו, אלה אנשים שאתם לא מכירים. מאיפה יוסף לטבנקין, המגד האגדי של גדוד הפורצים, הגדוד הרביעי של הפלמ"ח, מנהל את הקרבות בחזית ירושלים, ממשוריין שעומד על הכביש. רבין, גיבור, אדריכל הניצחון בששת הימים, מאיפה הוא מנהל את לחימת החטיבה? מאחורה. או, יפה, זאת הנקודה. זאת הנקודה. יפה, זאת בדיוק לשם אני הולך. כי מי שמכיר את הקרבות בתל מוטילה ב-51, כישלון צורב של גדוד 12 של גולני, שהמג"ד שלו היה גנדי, וחטיבת גולני שהמח"ט שלה היה מאיר עמית, ובין היתר אומרים, איפה גנדי היה? גנדי ישב מאחורה. צריך להבין שבמלחמת העצמאות זאת תפיסה. זו תפיסה שמגיעה מהצבא הבריטי. אחד היחידים שעובדים אחרת ונמצא עם הכוחות מקדימה זה איש אחד, לא אלון, דיין, חלק מגדלותו של דיין, שזה איש שאפשר להגיד עליו הרבה דברים רעים, חלק מגדלותו של דיין זה שהוא, וינגייט סיפור אחר לגמרי, ווינגייט לא היה מגד, וינגייט לא היה מגד, וינגייט, מה זה? לא משנה, אבל בדיוק, בקרבות רמלה ולוד רואים את זה יפה, אבל עכשיו לשאלה שלך, אז מאיפה מגיע האתוס של אחריי? האתוס של אחריי מגיע מהתקופה שבה דיין הוא רמטכ"ל, אגב, גם אריק שרון למשל, בכל הפעולות של המאה ואחד, אריק לא השתתף בעצמו. הוא היה על קו הגבול. הוא היה על קו הגבול, ושלח את האנשים, רגע, שנייה, תנו לי לסיים רגע, וגם במיתלה, מי שצונח זה רפול המגד, המח"ט, אריק מגיע יותר מאוחר. התפיסה הזאת, בין 51 ל-56, התפיסה הזאת משתנה. הרבה בהשראתו של דיין כרמטכ"ל, שבעצם אומר, אתה המפקד צריך להיות מקדימה, פיקוד מקדימה, ככה קוראים לזה היום בצבא. ואגב, דעו לכם, כשהייתי פה עם ה... כשדיברנו על הדבר הזה, דיברתי עם החבר'ה פה של פיקוד צפון, אז סיפר אחד ממפקדי הגסות, הוא אמר, אחרי צוק איתן הגיע אלינו משלחת של קצינים אמריקאים, וסיפרנו להם על כמה מפקדים, כמה קצינים נפגעו לנו בצוק איתן, והם אמרו, תגידו, אתם דפוקים? אין לכם חיילים? רק מפקדים? האתוס הצהלי אומר, המפקד נמצא מקדימה, ועל האתוס הזה צהל גם משלם מחיר. במלחמת ששת הימים, אנחנו עכשיו בשמיני ביוני, מחר בבוקר, אגב זה גם יוצא מתאים מבחינת ימות השבוע, ביום שישי בבוקר וצהריים צהל מאבד בגזרת רמת הגולן שלושה מגדים, מוסא קליין בתל פאחר, יצחק חלפון בדרדרה תל הילל פה מולנו, ושלמה חלמיש בתל קציר. לא משנה, בסדר, אתה שם הפגזה, זה לא היה מוצלח, אתה צודק, אבל הקצינים נמצאים מקדימה. לא תמיד זה מוצלח, אמרתי, זה חלק מהמחיר שאנחנו משלמים, אבל אסור לשפוט את מלחמת השחרור במושגים שלנו היום. זאת אומרת, אם אני אומר שמקסי כהן עומד בחולתה ומקלף עומד בראש פינה ובערב הוא עושה סיבוב בין היחידות, אז אני לא חס וחלילה מלהבין אותי שמקלף היה פחדן. זה מקסי. או לא, מה זה? מקסי? כן? אתה מכיר באופן אישי? נכון, במשטרה. מקסי, כן. הוא היה אלוף הארץ בצהר, נכון, קלה, הוא היה גם בנבחרת האולימפית, נכון. הוא היה בצלחות חרס. כן, מקסי, אוקיי. אוקיי, תודה. הוא גם היה מח"ט כרמלי אחר כך, אחרי מקליף. ולכן, בכלל, כשאנחנו באים לשפוט את מלחמת השחרור, אסור לקחת את צה"ל של היום ולהגיד, הנה, זה היה אותו דבר, כי הרבה מאוד מהדברים היו אחרת. השמש ככה נושפת בעורפכם, אז אני קצת אתקדם עם הסיפור. מה קורה בפועל? בפועל, גדוד 23 מתחיל לעשות מה שנקרא בצה"ל לקדם מנהלות, וכבר ערב המבצע הוא מעביר את הכוחות שלו אל מעבר לאגם החולה,
וממקם אותם בדרדרה. דרדרה הייתה אחזות קטנה, יישוב קטן, לימים קיבוץ אייל, בעצם הגלגול הראשון של קיבוץ אייל, וממקם אותם מעבר ממזרח לחולה. קצת קשה לראות, כיוון כללי לשם. כיוון כללי לשם. אנחנו נעבור אחר כך. אנחנו ניסע בכביש 918, אז אתם תראו הפנייה לדרדרה. מעביר את הכוחות לשם. אחד הממפאים בגדוד 23, בחור בשם איתמר בן ברק, משפחת בן ברק מנהלל, דוד של מאיר שלו. דוד של מאיר שלו. אם אני זוכר נכון, הוא הדוד הכי מבוגר. גם הוא לימים יהיה קצין בכיר בצה"ל, היה מפקד הנחל אחר כך. כן, דוד של רם בן ברק, משפחת בן ברק מנהלל. אז למשל, אמר טוב, ותכף אני אחזור אליו. אז גדוד 23 עובר את החולה, כי המג"ד מבין שהבעיה הכי משמעותית זה הבעיה הלוגיסטית של איך עוברים את מכשול המים הזה. גדוד 22 מחכה בחולתה לעבור לצד השני. בתשיעי בלילה, גדוד 23 יוצא מדרדרה וכובש את המוצבים במדרון הצהוב הזה שאתם רואים מולכם. ומחכה שגדוד 22 יעבור גם הוא את הירדן ויכבוש למעלה את בית המכס. וכאן העניינים מתחילים להשתבש, מכיוון שהחבר'ה של ההנדסה, הסורים מבינים שקורה משהו והם מתחילים לראות לכל הכיוונים. הגשר שהיה אמור להיבנות על הירדן, לא מצליחים לבנות אותו, אז זה מעכב את כל העסק, אז מתחילים להעביר את הכוחות בסירה הלוך חזור, ובשעה 3:00 לפנות בוקר, מג"ד גדוד 22, אברהם פלד, מבין שאם ממשיכים לפי התוכנית, הם ייכנסו לאור יום, והם ימצאו את עצמם נלחמים בעלייה מול הכוחות הסורים כשהם חשופים באור יום, ולכן הוא נותן פקודת נסיגה. זאת אומרת, תהיה את בקשר עם מקלף וזה, ומקלף נותן פקודת נסיגה, כשבעצם לגדוד 22, תחזרו חזרה, מי שכבר עבר, תחזרו חזרה מעבר לירדן. גדוד 23 תישארו במקומותיכם, מתחת לג'לבינה, בדרדרה, ומחר בלילה נעשה עוד פעם. מה שקורה ביום, בבוקר, זה שעכשיו כוחותינו נמצאים אומנם בצד השני של הירדן, אבל למטה. הסורים נמצאים למעלה, ומתחילים להפגיז אותם. בין היתר גם עם טנקים, וצריך לדעת, יגאל אלון כותב את זה על כפר עציון, הוא כותב, ולא רק על כפר עציון, גם בעוד מקומות, צריך לדעת שבעיקר בשלבים הראשונים של המלחמה, לצה"ל אין טנקים, וכמעט בכל מקום שבו לוחם החי"ר פגש את הטנק, אז הטנק ניצח. לא באמת הייתה יכולת, היה איזה מין מטול, אפיאט. מטול כזה נגד טנקים, זה לפעמים עבד, לפעמים לא עבד, בבוקי מולוטוב לפעמים עבדו, לפעמים לא עבדו, אבל בסוף, כשעומד טנק, גם אם זה רק 35 מילימטר ולא 120 מילימטר כמו היום, בסופו של דבר, יכולת של החי"רניק לעמוד מולו היא יכולת מוגבלת. וכשהסורים שולחים בסך הכל 3 טנקים שם לנסוע צפונה לאורך הירדן כדי לגרש אותנו, אז אנחנו מגורשים, יש נסיגה ונשארים הרוגים בצד השני ואנשים זורקים את הנשק. יש גם סיפורים על כאלה שחזרו לאסוף את הנשק ולחלץ את הפצועים. עכשיו חפשנו על מלחמת ששת הימים, כולם מכירים את בלד על החובש, מעבר לנהר הגומם המרשרש. תמיד מספרים את זה בהקשר של שלמה אפשטיין, נכון? זה השם? Yeah. של החובש מגדוד 28 של הצנחנים. איזה גומם מרשרש מעבר לנהר בשכונת שמעון הצדיק בירושלים. לא ממש. זה לא באמת שיר שנכתב על אותו חובש עם כל הסיפור. אם יש איזשהו מקום שהיה גומם מרשרש מעבר לנהר, אז זה כאן ב-48. וגם פה היה חילוץ של פצועים. ובסופו של דבר, בתום היום הראשון ללחימה, בעצם גם הכוחות שהיו בדרדרה ולא נפגעו, מבינים שאין להם מה להשאיר אותם, ועכשיו מנסים משהו אחר. אומרים, מחר בבוקר ננסה, מחר בלילה ננסה משהו אחר. מה ננסה? ננסה לא לבוא מסביב, אלא ננסה בהתקפת מצח. נקה את ראש הגשר, נבוא הפעם מהצד השני, שולחים את גדוד 23 מדרום כדי להדוף את הסורים, לא לבוא אליהם מאחור, אלא להדוף את הסורים.
וגם זה לא, וגם זה לא מצליח. יש בארכיון צה"ל מסמך מאוד מאוד מעניין, זה 10 עמודים פסים במכונת כתיבה, סיכום שעשה מקלף על כל על כל האירוע הזה, עם כל מיני לקחים. בין היתר הוא למשל אומר, אנחנו לקינו בהערכת יתר של עצמנו והערכת חסר של האויב. גם לא ידענו מספיק על כמה כוח יש פה, וגם הערכנו שהם ישבו. למשל, תסתכלו שמאלה, אתם רואים את בריכת הבטון של קרדה נג'מה. למטה, איפה שהמטעים, יש שם איזה מאגר כזה, היה כפר נוסף בשם קרדל בקרה, והערכה הייתה שהוא יהיה מה שנקרא בצהלית יעד שיפול מאליו. זאת אומרת, אם אנחנו כובשים את נונגובה 243, אז הם התקפלו כי הם נמצאים נמוך, אבל זה לא עבד. והיה שם כוח שריון סורי שנשאר שם למרות שהוא אמור היה ללכת. ומכאן, אחרי הכישלון הראשון והכישלון השני, אנחנו נכנסים ל10 ימים שהגבעות האלה עוברות מיד ליד. בהתחלה כן כבשו את 243, ואז הסורים כבשו חזרה, ואז הסורים כובשים את ירדה, ואנחנו כובשים להם חזרה, ומעורבים כאן פלוגה מחטיבת גולני, וכוחות מחטיבת עודד, וכל מיני כוחות כאלה ואחרים, ובסופו של דבר, וכוחותינו מתחפרים פה, יש שם טיפה במורד, אפשר לראות עוד תעלות שחבר חפרו, וחלק מהתיאורים של הלוחמים זה על המקום הזה בחודש יולי, שאין איפה להסתתר. עכשיו, אם אתה מסתתר פה בין החורבות, אז גם קל מאוד לתווח אותך. אז למשל, מתאר מ"פ מגדוד 22, אדי שטדלר, הוא מספר שהוא מגיע, סליחה, מגדוד 23, הוא מספר שהוא מגיע, הוא מגיע לכאן, והוא מחליף כוח שהיה פה כבר מרוסק ושבור, ודבר ראשון, הוא מוציא את החיילים מתוך החורבה. הוא אומר להם, אל תסתתרו, למרות שפה כאילו יש טיפה הגנה, אל תסתתרו בין ההריסות של החורבה, כי פה רואים אתכם ויורים עליכם. תחפרו מסביב, תתחפרו מסביב. אנשים מספרים על היתושים שהיו פה, על החום, על הזבובים. תזכרו שזרוקות פה גופות בשטח. סך הכל, בכל הקרבות האלה, זה לא רק על ירדה עצמה, 95 הרוגים. והשמות, לא כל מי שמונצח כאן נהרגו כאן, חלק נהרגו במקומות אחרים, אבל 95 הרוגים בקרבות ירדה, עדיין אתם רוצים לטרון של חזית הצפון, לא בדיוק. ואחרי 10 ימים, כשמסתיים מבצע הברוש, מסתיים קרבות 10 הימים, קו הגבול נשאר אותו דבר. אנחנו בירדה, הסורים ב-243, שום דבר לא השתנה. המבצע שמטרתו הייתה גירוש הסורים מראש הגשר, המבצע הזה נכשל. אבל צריך לדעת שלפעמים במיקרו זה כישלון, אבל במקרו יש לזה ערך. אני לא אומר הצלחה, אבל יש לזה ערך. מה היה כאן? גם לסורים היו תוכניות. מה שהסורים תכננו זה פשוט להתקדם עוד 2 קילומטר ולהגיע לצומת מחניים. עכשיו תסתכלו בבקשה לכיוון, אתם רואים את קרן נפתלי, משמאל לקרן נפתלי זה מלכיה. שם יושב צבא הצלה של קאוקג'י. כאן יושב הצבא הסורי, כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ ידיים. מצודת כוח זה מיד אחרי קרן נפתלי, לא רואים פה את מצודת כוח. תראו כמה זה קרוב. כמה קרוב היה שאצבע הגליל תחתך. עכשיו, העובדה שאנחנו נתנו את האגרוף ראשונים, גם אם נשברו לנו האצבעות, גרמה לזה שהצד השני מעכשיו הוא נמצא בסיטואציה של מגננה ולא מתקפה. הוא עכשיו עסוק בלשמור על מה שיש לו במקום להתקדם קדימה. יכול להיות שגם נעשתה פה טעות בכלל ברמה האסטרטגית של לפזר את המאמץ בין מבצע דקל, שהיה מבצע מאוד מוצלח, למבצע ברוש. זה לא הוגדר ככה, זאת אומרת, זה לא שאמרו אתם פה תעסיקו את הצבא הסורי ואנחנו בינתיים שם נפתור את הבעיה, אבל יש גם הישגים בסופו של דבר למבצע הזה. ותמונת המצב שתיארתי עכשיו היא נשארת כך עד סוף המלחמה. זאת אומרת, אין מבצע ברוש 2. בהפוגה השנייה צה"ל, כולל חטיבת כרמלי, לא הולכים על לנסות לגרש את הסורים מפה, אלא הולכים על הראש של קאוקג'י שם. עכשיו אני מגיע ללבנון. במהלך מבצע חירם, אוקטובר 48, כוחות של חטיבת כרמלי קודם כל כובשים את שייח' עבד, שזה היום
ליד מוצב ציפורן, זה האנטנות הרחוקות שאנחנו רואים, האנטנה השמאלית הרחוקה שאנחנו רואים זה מוצב ציפורן, שם יש קבר שייך, שייך עבד, ויש קרבות, המקום עובר מיד ליד צבא הצלה וכרמלי. בסופו של דבר, חטיבת כרמלי עוברת את קו הגבול וכובשת רצועה של 14 כפרים לבנונים. בצפון זה מגיע עד הליטני, בדרום רצועה שלימים תהיה גם חלק מרצועת הביטחון, לא של מרקה וחול, איזושהי רצועה של כפרים, 14 כפרים. עכשיו, למה זה חשוב? מכיוון שבחודשים מרץ, אפריל, מאי, זה ההסכמים מול מדינות אחרות, ובין היתר יש גם הסכם עם לבנון. בתמורה לזה שאתם תסלקו את החבר'ה של קאוקג'י, אנחנו נחזור חזרה על קו הגבול הבינלאומי, קו הגבול שנקבע בין הצרפתים לבין הבריטים, ואנחנו נפנה את אותם 14 כפרים שכבשנו בדרום לבנון. מה היה בתמורה? אנחנו עם 14? ישראל ולבנון עשו הסכם, וישראל נסוגה משטח לבנון. בסדר? עכשיו, התמורה בעצם הגיעה ביולי 49. בחודש יולי 49, או יוני-יולי, מתקיימות השיחות בין ישראל לבין סוריה. מי שעומד בראש המשלחת הישראלית זה מוטקה מקלף, שבשלב הזה הוא כבר משהו במטכ"ל, הוא כבר לא בחטיבת כרמלי. הוא, אז סגן אלוף, עוד לא היה אלוף משנה ותת אלוף, אז יש סגן אלוף ואלוף, זה גם מאוד הגיוני בעברית תקנית, יש סגן ויש את זה, אז הוא סגן אלוף, והוא עומד בראש המשלחת הישראלית, בראש המשלחת הסורית עומד איזשהו קצין סורי. השיחות לא מתנהלות במלון השושנים ברודוס כמו השיחות עם המצרים ועם הירדנים, אלא מתנהלות כאן, על הכביש, פותחים אוהל, פחות או יותר, פחות או יותר בכניסה לירדה, כמו בדיוק, כמו בקילומטר 101, פותחים אוהל ושם מתנהלות השיחות, ובשיחות האלה ישראל דורשת מהסורים לחזור חזרה לגבול הבינלאומי, לפנות את כל המשולש של משמר הירדן, לפנות את כל האזור של דרום הכנרת תל אל קסר, לפנות את רמת בניאס, כל השטחים שנמצאים ממערב לקו הגבול הבינלאומי, קו הגבול של 1923, קו הגבול שקבעו הבריטים והצרפתים, כל השטחים האלה, שטחים שהיו בשליטה של המנדט הבריטי, ועכשיו אמורים להיות שטחי מדינת ישראל, ובפועל נמצא בהם צבא סורי, את כל השטחים האלה דורשת מדינת ישראל מהסורים לפנות. אומרים הסורים, מה פתאום שאנחנו נפנה? אנחנו כבשנו. מה שכבשת, השטח ששוחרר לא יוחזר, שמעתם את זה פעם? אומרת ישראל, כמו שאנחנו פינינו את אותם 14 כפרים בלבנון וגם בסיני, וגם בסיני ישראל כבשה חלק מסיני, נסוגה חזרה והמצרים פינו את כיס פלוג'ה, אומרת ישראל לסוריה, כמו שאנחנו פינינו את 14 הכפרים בלבנון, אתם תפנו את השטח הזה. ובסופו של דבר הסורים נאלצים להסכים, אבל אותם שטחים שהם מפנים מוגדרים מעכשיו כשטחים מפורזים. מה זה אומר שטח מפורז? זה כבר מביא אותנו בעצם למלחמת ששת הימים, כי שטח מפורז זה השאלה את מי שואלים. הסורים אומרים שטח מפורז זה שטח שהוא שטח ישראלי ריבוני, אבל למשל האוכלוסייה הערבית שבו היא אזרחית של סוריה. יושבים כאן שני כפרים קטנים, קרדנג'ה וקרדבוקרה, וסמרה, מדרום לקיבוץ האון של היום, יושבת שם אוכלוסייה ערבית עד 1956, בדרום זה פחות, זה 51, אבל כאן עד מבצע קדש יושבת פה אוכלוסייה ערבית, במבצע קדש מנפנפים אותם, מנצלים את המלחמה ומנפנפים אותם, חלק אל מעבר לירדן וחלק לטובה זנגריה. מה זה? קרדנג'ה וקרדבוקרה, שני כפרונים קטנים כאלה. לא כי היה פה מלחמה במבצע קדש, אבל היה כבר מלחמה באוויר, אז עשו מחטף באותה הזדמנות, כן. צריך לדעת, אלה העובדות. הסורים מבחינתם, העובדה שיש פה אנשים שהם כאילו אזרחים סורים, זה הזדמנות, כאילו, בדיוק, מאחז בשטח האויב. כשהסורים אומרים, שטח מפורז, אותו שטח שאנחנו פינינו, אתם הישראלים אסור לכם לעשות שום דבר. לא לבנות יישובים, לא לחרוש שדות, לא לטוע עצים, ובטח שלא להכניס צבא. ישראל, הפרשנות שלה היא שונה, ישראל אומרת, לא נכניס צבא. אתם יודעים, גם זה כמו בהר הצופים למשל, ישראל לא מחזיקה צבא בהר הצופים בין משטרה, כן. אתם יודעים,
זה השאלה מי מרמה יותר. ישראל לא מחזיקה צבא בשטחים המפורזים כאן, אבל ישראל כן בונה יישובים, למשל מושב בני צפת שמשנה את שמו אחר כך למושב משמר הירדן, או קיבוץ גדות שנמצא מאחורה, ואנחנו נעבור אחר כך לידו, שמוקם בשטח המפורז, וזאת הסיבה שדווקא הילדה מגדות יצאה ממקלט. נכון? פגז אחרון התפוצץ לשתה, כתפה אדממה את העמק, ילדה בגדות יצאה ממקלט. למה דווקא ילדה בגדות? למה לא ילדה בדן? למה לא ילדה בעין גב? אז קודם כל התשובה היא כי יובב קץ היה מתנדב בגדות, אז הוא כתב את השיר על גדות. אבל מעבר לזה צריך לדעת שגדות היו אלה שחטפו הכי חזק, כי שם הסורים הרגישו שתוקעים להם קוץ בעין. אתם הישראלים מפרים את ההסכמים. אתם הישראלים, אנחנו פינינו לכם שטח שהיה שלנו, אנחנו כבשנו אותו, ואתם לא עומדים בהסכמים. אתם בונים שם, וזה הפרה של ההסכם, ולכן הראשונים לחטוף הם תמיד גדות. שלוש פעמים הקיבוץ פשוט הוחרב עד היסוד. זה לא במקרה. זה בעצם ההשלכות של 49, אבל זה כבר באמת מביא אותנו ל-67. זה לא העניין שלנו כרגע. שאלות על מה שאמרתי עד עכשיו, כן. מילשטיין בעדו או נגדו? לא, מילשטיין תמיד נגד הפלמ"ח, אז הוא בעד דיין או נגד דיין? לא, הוא בגדול היה נגד דיין, אבל הקטע הזה הוא פרגן לו. עלה לו בבריאות. זה פעם אחת שהוא ראה את זה בזה. כן. לא, כי לא היה לנו אדמה תמורה, לא היה לנו, לנו צהל לא ישב בשום מקום מזרחית לקו. נתנו בלבנון, הייתה עסקה סיבובית, הייתה עסקה סיבובית. נתנו גם בירדן. לא, מול סוריה נתנו, מה שנתנו מול ירדן זה סיפור אחר, כי נתנו שטח שהוא לא שטח שהיה מיועד לשטח המדינה היהודית, אז נתנו שטח שממילא כבשנו מהמדינה הערבית שלא קמה, ובתמורה נתנו את, נתנו את דרום, בדרום הר חברון וקיבלנו את ואדי ערה, אבל זה החוץ למעיס, זה עניין. כן, מיועד למדינה היהודית. זה כבר עניין אחר. אתה צודק, אבל זה כבר עניין אחר. עוד שאלות? יופי. יפה, אז יפה, נסיעה. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו חוזרים למכוניות. עולים על מכוניות, יוצאים לכביש 91. כביש 91 אנחנו לוקחים שמאלה לכיוון צומת גדות. צומת גדות אנחנו לוקחים שמאלה לכיוון כביש 900, על כביש 918, ונוסעים על 918, מה שנקרא כביש גונן גדות. עוברים גונן, עוברים לאבות הבשן. עוברים את הפנייה, עוברים את הפנייה, עוברים את הפנייה לשמיר, עוברים כפר סולד, ואחרי כפר סולד ולפני שער ישוב יש שלט ימינה, כתוב עליו נבי יהודה. נבי יהודה, זה קצת לפני. בסדר, שנבין. הווייז זה רק לגיבוי, חלאס. למי שמסתכל בווייז וסוגר אותו ונוסע. אני עשיתי לכם את זה, ואני דואג שזה מדויק, אבל זה רק ליעזר. אנחנו פונים ימינה. זה גם הווייז יעבוד עכשיו. פונים ימינה, הכביש. נפי. כמה...